שלום לכם, אני הולך לפתוח עכשיו קופסה של בלי בובי מסדרת הסנסיישן של BOL ששאולי הערוף שלנו גידל. בואו נראה כמה מילים עליו לפני כן. אנחנו מדברים על זן שהוא אינדיקה, אני ארחיב על הגנטיקה שלו אחר כך. בואו נראה, אחלה ריח, ואני חייב להודות, אחלה מראה. יש לנו פה ממש, אני אצלם את זה גם פה שאפשר יהיה לראות, פרחים יפים, גדולים, רחניים. למרות שזה שעת צהריים עכשיו, אני הולך לעשן אינדיקה. הזן בלי בובי הוא זן אינדיקה מקטגוריה T20, מסדרת סנסיישן של חברת בול, מההכלאה של הזנים ספייר סקאוט עם דף סטאר. המחיר לצרכן הוא 229 שקלים, במחיר הזה אין ספק שזו מציעה. סך הכל ההשפעה שלו היא בהחלט אינדיקה קצת היברידי, בגלל שאני לא לגמרי מרגיש עייף, אני מחייך אפילו, למרות המצב הקשה במדינה, אני מצליח למצוא את עצמי מתעלה לדרגה כלילה של אופוריה. שאולי, שיחקת אותה, בא לי בובי.